איך לטייל חודשיים באלסקה? תישאר בחיים. איך פה? אלסקה היא מדינה מאוד יפה, ורציתי לחוות אותה יותר לעומק. אז התנדבנו אצל מקומיים. עזרנו אצל זוג ישראלים חמודים, בוריס וניקה. עזרנו להם קצת לקסח את הדשא. ומשם המשכנו לחווה של משפחת ליווי. עזרנו להם בעבודות בשדה. זכינו להיות באירוע מאוד מיוחד של המשפחה, שהם שחטו לכבודו את החזיר המשפחתי, למרות שאני בכלל צמחוני ולא ידעתי איפה לקבור את עצמי. הבנתי שצריך להיות מאוד קשוח בשביל לגור באלסקה. כשהגשם הפסיק, יצאנו לטייל בסביבה. ואז פגשנו קורי זהב אותנטיים שמזמן לא פגשו תיירים. הם סיפרו לנו כמה סיפורים מעניינים על איך הם היו קורים זהב בעבר, ועוד איזה סיפור רזוי על איזה דוב שפרץ להם לבית וניסה לאכול להם את כל האוכל והם נאלצו לראות בו. רצינו להגיע לפסטיבל הסלומון שהוא אירוע השנה באלסקה. כולם מגיעים לחגוג. אבל הכרטיסים לא היו זולים, אז התנדבנו בשביל כרטיס כניסה. המון אומני מוזיקה מאלסקה ושאר ארצות הברית, דוכני אוכל, אמנים וחוגגים שבאו ליהנות מהשמש הקיצית שמאירה עד מאוחר. אפשר להבין למה הסלומון כל כך חשוב להם פה. הם ממש אובססיביים לדבר. טוב, השבוע אנחנו מתנדבים ב-Workaway, וזהו, למדנו להחליף מצעים, חברים. מי היה מאמין שנחליף מצעים לאנשים אחרים? אלן פחות אהבה את הרעיון. אבל במשך שבוע התנדבנו בחוות אירוח. הגענו באזור שמוקף קרחונים ולוויתנים, ואפילו הלכנו לדום. אלן תפס דג! אלופת ישראל! ורז בישל לנו סלמון מדהים. אלסקה היא מדינה מאוד מיוחדת שצריך לבוא אליה מוכנים ותמיד לתכנן קדימה. ואי אפשר להכיר אותה בלי להכיר את האנשים שגרים בה, גם בחורפים הקשים. ישנו ברכב והתנדבנו אצל מקומיים. בעיניי זאת לא הייתה התקלבות, זאת הייתה זכות. זה לא מנע ממני לחוות את אלסקה. וזה היה איך לטייל באלסקה חודשיים ולהישאר בחיים.